הגברת הזקנה. הגברת הזקנה, זה צריך להיות משהו עם שוב עם בהיר כזה, טורקיז ושדלת לנער זרועות, לנער ברכיים, לכופף ראש, לטלטל לחיים, ולעמוד ישר. והחזה, והכתפיים, כל אחד יאמר משפט מהטקסט שלו, כל אחד יאמר משפט מהטקסט שלו. מי מתחיל? מי מתחיל? המנוול שלכם והחזר, המנוול שלכם והחזר. נסעתי באותה רכבת. אני נסעתי ברכבת. מחר בבוקר לרבנות, מחר בבוקר לרבנות. בהצלחה. וואו, איזה מרגש. קהל כזה מגוון, של קבוצות תיאטרון שלי אחרות, של תלמידים שלי, של בוגרים שלי, של מורה שלי, של הורים, של שחקנים. אז ערב טוב לכולם. אנחנו שמחים שבאתם לראות את המופע של קבוצת שם המשחק, במופע שקראנו לו זוג אופרד. ולמה קראנו לזה זוג אופרד? כי בחרנו דיאלוגים שהם כולם מציגים סוגים שונים של זוגיות או חברות. בחרתי את מיטב המחזות הישראלים והעולמיים, בסך הכל 6 דיאלוגים שמציגים אותם שחקנים עם ניסיון של כמה שנים טובות, ובכל זאת זה התהליך. והנה הגענו לרגע הזה, ותכף אתם תראו. ואנחנו נפתח במחזה, בדיאלוג ראשון, מתוך המחזה רווקים ורווקות של חנוך לוין, שבה אנחנו נראה זוגיות של מאבק, אגו ושליטה. אנחנו נספה בקטע מתוך המחזה ונזמין את אודליה ומשה לבמה. אני לא אוהב. בעוד חודשיים אנחנו מתחתנים. ככה. ותמיד צועקים, מתבטלים, מתייסרים, היסטריה. אני אוהב את זה סגנון אירופאי. כמו הלוויה אנגלית.
שקט מוחלט. ערפל קל. חימום קצר. מכניסים לבור. והביתה. היא לא ממש יפה. לא ממש מושכת. לא. ממש לא. אבל. שטות. לאן? הביתה. לא תישאר לישון כאן? בשביל מה? לא הייתי כאן. לא התנהלה שיחה. לא געשו היצרים. מה עוד את רוצה? לישון יחד! נדבק אחרי החתונה. אני אוהבת אותך! שמעתי. אחרי החתונה. תרד קצת את עצמך. מה אתה מקמץ כל כך? מה כבר יעלה לך לישון יחד? אתה אפילו לא מרגיש את זה. תישאר? לא. גם נחת קטנה. אין חשק. אני ממש מתחננת. אין חשק. אתה חושב מי יודע מה על עצמך אם מתחננים בפניך? מי אתה? מי אתה תגיד לי? עוד פעם מי אתה? עוד פעם מי אתה? מי אתה ומה אתה ומה אתה? מה אכפת לי מי אני? העיקר שאני ישנו. ומתי ניפגש? מוצאי שבת. כל כך הרבה זמן? הכל עובר. אוהב את ארוסתך החוקית. כנדרש. תגיד את המילה. אוהב. כנדרש. אני רוצה שתגיד את המילה. אין חשק. אני ממש מתחננת. אין חשק. אתה שלי. שלי. את המכנסיים שלי. שלי. אחרי החתונה. עכשיו. נדבק אחרי החתונה, מכנסיים אחרי החתונה, הכל אחרי החתונה. עכשיו. רוצה יחד, גוף אחד, נפש אחת. הכל יחד, אחד, יחיד, מאוחד. את המכנסיים, מה את מקמטת? מה את מתנהגת כמו גורילה? תגידי, את גורילה? את גורילה? אם את גורילה, אז נסיק את המסקנות. יחד. ביום שאני מכיר אותך, אני לא מפסיק לשמוע על יחד ועל איחוד. עם האף שלך תשני יחד. תשתה, החוצה. על בעונות, כמו בלרינה אילמת. מהבית שלי? החוצה? שכחתי. סליחה. למה לא התחשמלתי בגיל 5? כשהכנסתי מסרגות לשקע. הייתי מת עם עתיד פוטנציאלי מצוין. והייתי ישן לי כבר 25 שנה ברציפות. הייתה יכולה לטווח יחד עוד 1000 שנה. אני הייתי ישן לי שינה ערבה, יפה, נצחית, ובעיקר לבד. חבל. שטות. התחרטתי. אני חוזר. לא לשתות תה ולא לשוחח. לישון. עכשיו רק 6 לפנות ערב. לישון. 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 שום ניתוחים ושום ליטופים. ושלא תתקרבי אליי. אני מטרה בך התראה האחרונה. לא אסבול. לא אסבול.
אהובתי הנצחית, ידידת אמת שלי, יחידתי בתבל, השינה. רציתי להגיד בסוף התלמוד. מחר בבוקר לרבנות. מחר בבוקר לרבנות. מי? אנחנו, שנינו. ארוסתך החוקית פלוציקה עם חירלי באוזנייך. נרשם לנישואין. מחר בבוקר. כבר נרדמתי. למה לקלקל שינה? הנועה קיימת, נכון? אז למה להדגיש? לא הדגשתי. רק רציתי להזכיר לך שמחר בבוקר שנינו הולכים לרבנות. מחר ב7. ב7? ב7? אני רוצה להיות הראשונה. זה מעורר חיים, לא? הייתי באה אפילו ב6. להיות לפני עצמי. ותגידי לי, בחירת ליבי, הרבנות פתוחה רק בבוקר? למה אתה שואל? ככה כללית, יכלנו ללכת גם אחרי צהריים. בטוח רק בבוקר. אפשר גם מחרתיים, את יודעת? אני יודעת, רק שאנחנו הולכים מחר בבוקר. מה בוער? לא בוער, הולכים בנחת, למה שיבר? מחר השכם בבוקר. גברת, רצית להתחתן, הסכמתי, עשית הכנות, לא התנגדתי, אבל ללכת לעשות את זה מחר באמת, לא עולה בדעתי. מה זה הדבר הזה? לא, אני שואל ברצינות. מה זה הדבר הזה? מי המציא את זה? למה זה קיים? ולמה זה הגיע דווקא אליי? למה? למה זה מגיע לי? נו, צריך לחזור. בכל זאת יש לי אליה משהו חם בלב, קטן. נוצר בינינו איזשהו שרשרון. איזה עבודה. יש לי הרבה מה להגיד פלוציקה. הייתי במשבר. יצא שוב החשק, סליחה, טעות. חכה, אני מבינה אותך. היית במשבר. לא, שום משבר. משבר, אני סולחת לך. כבר? ככה פשוט? ככה פשוט. אני יורק לה בפרצוף, היא נדלקת. יאללה, מציק. ככה זה שאוהבים אותי. כמו אוהבים, אה? דפדן חושים. טוב שימי, אני מוכן לסלוח לך אם תתנצלי. אני מתנצלת, בלי שום שהיות. מבקשת סליחה גדולה. על מה? על מה שאתה רוצה. ומתחננת שיחזור? מתחננת בדמעות.
כן, בסך הכל לא סוף העולם. לא צריך לעשות מזה טרגדיה. מתחתנים, מתגרשים, אם לא פלוציקה, נודינקה. העולם מאוכלס. נו, בסוף אנחנו נכניס לה את פלוציקה, הפלוציקה. אל ייאוש, נכניס. מהשמחה הזאת הוא לא יימלט. נכניס רשמית, עם עדים, עם טפסים, עם חתימות, עם כל הבגדים והסמרטוטים וכל הבחיות והצלחה וכל הזבל. ישר לתוך הפה נכניס לו. יהיה אשר יהיה. שאומרים שהבגד עושה את האדם. הבגד עושה את האדם? את מתכוונת כמו במחזה של דוד גרוסמן, גם ריקי? בדיוק. אנחנו נראה עכשיו את ענת ואורלי, שתי חברות, בנות 5, כל אחת מביאה את הנורמות שלה מהבית שלה. קבלו, מגן, ריקי המנוול שלכם כבר חזר? הוא עם המכשפה שלו. הלוואי שהיא תהיה חולה. מה חולה? הלוואי שהיא תמות יחד איתו. נכון. כן. באמת. אנחנו לא צריכים אותה. ענתי. אני ענתי. נכון. רחל. כן. תעשי לי תסרוקת. טוב. תגרדי לי פה קודם. רגע. כמו שקטנה? תגרדי לי פה. תגרדי לי פה, פה, פה. כן. פה, פה. כאן, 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 פה. ככה? כן. טוב, טוב, עכשיו תעשי לי תסרוקת. אוהבת לעשות לך תסרוקת. כן. אמא שלי אומרת, הלוואי ששניהם ימותו. נכון. כן. בדיוק. כשהם ימותו, אנחנו בכלל לא צריכים אותם. כן. והגרנד ממה תשמור עלינו, וגם רמבו, שהוא כבר חצי תרנגול. נכון. כן. בדיוק. אנחנו לא אכפת לנו שהם יהיו ביחד ושהם ימותו. כן. ואת גם חברה שלו, נכון? ורמבו, החבר הכי טוב שלי בעולם. אבל אני החברה הכי טובה שלך, נכון ענתי? נכון? מה קרה? הוא נאבד לנו. רמבו? נאבד לנו. אני חזרתי מהגן הבית ואני לא מצאתי אותו בכלל. חיפשתם טוב
בכל הבית? יצאתי וחיפשתם, אני קראתי לו רבו כפרה, ולא מצאתי אותו בכלל. כן. נתניה, הוא הלך לנתניה. כן, והוא שלח, והוא לקח את המחשבה שלו איתו, ושהיא תעשה לנו כישופים ועין הרע. מה באמת? כן. כן. מה אני אעשה? ככה. את רוצה שאני אספר לך עוד דברים רעים שהוא עושה לנו? כן, בטח. תספרי הכל, ואני אזכור הכל. אז בואי נחליף בגדים. לא מרשים לי. רחל, בואי נחליף בגדים. לא מרשים לי. והודעת בגלל הקינים, לא מרשים לי. רחל. ואת רוצה שאני אספר לך עוד מה שהגרנד מאמה עושה לנו? בטח, תספרי לי הכל. מרביצה לנו עם הברזל של ההגה שלו, מרביצה לנו. אבל אסור לי. למה? מה אכפת לך, רחל? רק פעם אחת, בואי נחליף בגדים אחד של השנייה. מה אכפת לך, רחל? אסור לי. למה? בואי תראי. תראי איזה יופי, אנחנו נהיה ביחד וניקח, תתני לי את הבגדים שלך, אני אתן לך את הבגדים שלי ואנחנו נראה לכולם. אז את יודעת מה? אבל רק בבית שימוש. בסדר, רק נתלבש בבית שימוש ואז נחזור ונראה לכולם. לא, רק את את ואני הבגדים בתוך הבית שימוש. לא. למה, רחל, בחיים בספר התורה, פעם אחת, נו. רק בבית מה שימוש. אכפת לך? בואי, תראי איזה יופי, רחל. בואי. עכשיו אני מלכה! אני מלכה עכשיו! את הבטחת לי שרק בפנים! בואי, רחל, בואי תראי פה איזה יופי, בואי! רחל, אני לא בואי פה! אבוא לשם בכלל אף פעם! תראי, מסתובבת! איזה יופי! בואי תראי מה פעם אחת, בואי תראי איזה יופי אני! אני תראי לא כמה אני יפה, באה! רחל! תראה לי את הבגדים שלי! למה? בואי, רחל, בואי לפה! תראי כמה אני יפה! תראי איזה בא לי יפה, תראי! די, תחזירי לי את הבגדים שלי! הבטחת לי! אני לא רוצה. נתי, תראי כמה תחזיר לי! יפה לי! תראי כמה השמלה באה לי טוב! תראי איזה יופי! רחל! אני אלך לריקי! אני אספר לריקי שאת לקחת לי! אבל רחל, כי אם תספרי לריקי, אני אעשה לך בתחתונים. בתחתונים שלי? כן, בתחתונים. די, תפסיקי! את רוצה לראות? כבר עשית? ריקי! טוב, לא חשוב, אחר כך. ריקי! לקחה לי! רק את סוף הגן, רחל.
בכלל? אני המלכה ואני המחליטה. לא נכון, ריקי מחליטה אצלנו. לא, אני כמו המלכה איזבל. איזבל הצידונית, אשתו של אחאב המלך, שהיא המחליטה עליו. אחאב המלך רצה את הכרם של נבות הישראלי, אבל רק באופן חוקי. אז בואו נראה דיאלוג מתוך המחזה אוכלים של יעקב שבתאי, וקבלו את נילי ואלי. אני כבר מריחה את הסוף. די! ואיפה המלך? די אמרתי! הממלכה מתפוררת. שתתפורר! הייתי רוצה לראות אותה מתפוררת ומתפזרת כמו ענן אבק. לעזאזל איתה, בשביל מה לי הממלכה הזאת? תמשיך להסתובב כמו רוח רעה, לא אוכל, לא ישן, לא כלום, איננו. ובשביל מה? רק השטות הזאת, כל הראש שלך רק בשטות הזאת, רק בזה. הרי אין 3 ימים כבר מלך בישראל. יש! אין. יש! אין. אז אין! תפסיק להסתובב ותתחיל לעבוד, תפסיק לדגדג את עצמך אם אתה לא רוצה שבעוד 3 ימים יישב פה מישהו אחר במקומך. שישב! אדרבה! שישב! מי שרוצה לשבת, שיבוא וישב! די, די עם הבכיינות הזאת, אני לא רוצה לשמוע. הלוואי והייתי רואה צאן. בקרוב תהיה, אני מבטיחה לך. מה זה הכרם הזה? 3 דונם של אדמת טרשים עלובה שרק במקרה גובלת בארמון. אבל אני רוצה אותה, היא לא נותנת לי מנוח. לא הייתי עושה ממנה מזבלה. הלוואי ויכולתי לקום בבוקר, וכל זה לא היה. הכל היה נמחק. זה ייגמר רע מאוד. והכל בגלל השטות הזאת. כרם שלא הייתי עושה ממנו מזבלה. ואם זו שטות, אז מה? המלך הוא לא בן אדם. למלך לא כואבות השיניים. ואם לוחצים לו הוא לא גונח? הוא לא מגעת? הרי זה המשך של הארמון. ממש חלק טבעי ממנו. מעבר לחלון שלנו. רציתי לעשות ממנה גן ירק. גן ירק? גן ירק. אבל יש לך גן ירק. מחוץ לעיר. ואי אפשר להמשיך ככה. הארמון פה, גן הירק שם. ובקיץ, כשחם, הירקות מגיעים חמים ומאובקים. ובחורף, כשיורד גשם זה בכלל לא מגיע. הארמון צריך יום ירקות טריים. חכה עם זה עד החורף. בחורף יותר קל לקחת. הכל יותר אדיש. לא בחורף, אני רוצה את זה עכשיו. עכשיו! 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 אז קח את זה. למה אתה מחכה? אני לא יכול. אין דבר כזה. אם זה כל כך חשוב לך, לך וקח את זה. קח את זה וגמרנו. לא, זה אבוד. כבר דיברתי על זה עם נבות. מה? דיברתי על זה עם נבות והוא מסרב. דיברת איתו על הכרם. כן, ביקשתי אותו ממנו. הצעתי לו במקומו את כרם המוסקת אשר בעמק. למה לא הצעת לו את הכתר? הצעתי לו כרם ומטע שקדים נושא פרי. הצעתי לו כסף והוא סירב. מי זה נבות? שהמלך מבקש ממנו כרם והוא מסרב. הכרם הוא שלו. לא,
הוא שלך. הכרם הוא שלו, נחלת אבותיו. הכרם הוא שלך, מפני שאתה רצית אותו. אתה המלך. ודברים כאלה אסור לדחות. היית צריך לקחת אותו מיד. אני לא רוצה לשמוע. אתה תשמע, ועוד איך תשמע. אם היום סירב מישהו בשם נבות לתת למלך כרם אלוף שגובל בארמון, והסירוב שלו התקבל, למה שמחר לא יסרב מישהו לצאת למלחמה או לשלם מיסים? הארץ שלנו מלאה בסרבנים וכל מיני מתמרדים. אם אתה רוצה לאבד את הכתר, תוותר עליו עכשיו, ישר. הכרם הזאת חייבת להיות שלך עוד לפני ארוחת ערב. הכרם הזה הוא של נבות, נחלת אבותיו, ואם נבות לא רוצה לתת אותו, איש לא יוכל לקחת אותו ממנו. יש כל מיני דרכים לקחת דברים מאנשים. אני צריכה לרמוז, פה מוציאים מאנשים ממלכות שלמות מהידיים, לא הכרם. תאכל, אני כבר ארמוז לך. תאכלי ותשתקי, הדיבורים האלה מפחידים אותי. אז תמלוך, כי אם לא תוציא ממנו את הכרם, מישהו יוציא ממך את הכתר. אני רוצה שזה יהיה חוקי. זה יהיה חוקי אחריו. אתה המלך, זה בסדר. זה לא בסדר, יש חוקים! יש חוקים! יש חוקים! אני רואה שהחלטת להרוס את הממלכה. שמפניה? שום חוק לא קדוש. אין דבר כזה שהחוק עומד מעל הממלכה. הממלכה זה העיקר. די, אני לא רוצה להשתכנע. כרצונך, אדוני המלך. מה יהיה עם נבות? מי זה נבות? מישהו עם כרם, לא? אם רוצים משהו, קח אותו. אם לא תיקח, ייקחו ממך. זה לא הכרם, זה הכתר. הזות שלך תביא עלינו אסון. הרכרוכיות שלך תביא עלינו אסון. זה מוכרח להיות על פי חוק! בשביל מה אתה משפשף פה את הכיסאות? סתם בזבוז של כתר. מה את עושה? נפל כמו אבן. תרימי אותו! תרימי אותו! תרימי אותו, אני אומר לך! שירקב שם, נדמה לי שהוא שלך. תרימי! אתה עוד תודה לי. אני רק עושה את חובתי. די, אני לא מצליח להיפטר ממנה. אל תזכיר עכשיו את האלוהים, כי אלוהים לא יבוא. הוא עסוק בבעיות משלו. הוא מנסה לעזור לעצמו. איך את מדברת? אז בוא ותראה אותו במחזה או אלוהים, שפסיכולוגית מגלה קשיים ומשברים של המטופל. נו שוי, תעלנה ותבונה. חמדה ורחלי בקטע מתוך ההצגה אוי אלוהים של ענת גוב.
טוב, בבקשה לשבת. בוא נתחיל מההתחלה. אני אלה. אלה? על שם העץ, לא במובן גוד. ואתה? מי אני? כן, איך קוראים לך? אהיה אשר אהיה. זה ברור, אבל בטח יש לך שם. את יכולה לקרוא לי א'. תראה, אם אתה חושש מפרסום, אני מבטיחה לך שיש פה חיסיון מלא. השם באמת לא משנה. את יכולה לבחור איזה שם שאת רוצה, פשוט תקראי לי ואני אענה לך. אין בעיה, נחזור לזה אחר כך. אתה רוצה להגיד לי בין כמה אתה? 5,768 בשבוע הבא. כן, גם אני מרגישה ככה לפעמים. אז מה אתה עושה בחיים? מה המקצוע שלך? את יכולה לכתוב אומן. בגלל זה לא רצית להגיד לי את השם? אתה מישהו ידוע? די ידוע. אני מתנצלת. אתה רוצה להגיד לי מה קרה? מה הביא אותך אליי? שמעתי בטלפון סוג של מצוקה. אוקיי, אם זה קשה לך נתחיל במשהו אחר. אתה יכול להתחיל ולספר לי קצת על עליך, על הוריך, למשל מי היה אבא שלך? לא היה לי. הוא נפטר? אף פעם לא היה קיים. אני מבינה. אז גדלת רק עם אמא? אין גם אמא. אין אמא? אין אמא. יתום מלידה. יתום מלידה. תקשיבי, אני חייב לדבר עם מישהו או שיקרה משהו נורא. למה אתה מתכוון משהו נורא? משהו נורא מאוד. אוקיי, אני מקשיבה. מה את רוצה לדעת? למשל, מי אתה? אני לא יכולה להגיד לך מי אני. למה? כי את לא תאמיני לי. תנסה אותי. אני אלוהים. אני מבינה. וכמה זמן אתה מרגיש ככה? איך ככה? כמו אלוהים? אני לא מרגיש כמו אלוהים. איזה מזל. לרגע היה נדמה לי שאמרת אלוהים. אני אלוהים. תראה, אני חשה שיש לך, שאתה במצוקה גדולה. אין לך מושג כמה. אני מצטער, זה באמת זה... זה בסדר, זה טוב, אל תעצור את הבכי. טוב, לא עד כדי כך. אני מתנצל, זה באמת, זה אף פעם לא קרה לי. זה בסדר, תוציא בשביל זה אני כאן. מה קרה? אני רוצה למות. למות? למות. וכמה זמן אתה מרגיש ככה? משהו כמו 2,000-2,500 שנה פלוס מינוס. 2,000 שנה אתה בדיכאון, ורק עכשיו אתה בא לטיפול? למה חיפית? חשבתי שהזמן יעשה את שלו. חתיכת זמן. מה הזיכרון הראשון שעולה לך בראש? בראשית בראתי את השמיים ואת הארץ. לפני זה, מה היה לפני זה? חושך. ומה עוד? טוב ובוהו. אבל מה הרגשת? זה היה מזמן. תנסה לחזור לרגע הזה. יש לנו תוהו ובוהו וחושך על פני תהום. איך אתה מרגיש עם זה? שגרתי. שגרתי? לא הרגשת קצת בדידות? את רוצה ששוב אני אתחיל לבכות דומה? כן, היה רע. רע לתפארת. הרגשתי בודד כמו כלב. ריחפתי לבד בחושך. אז מה? פתאום החלטת לברוא עולם? זה היה מין פרץ כזה של השראה. פתאום ראיתי את כל הסיפור בראש, את כל 7 הימים, day by day. ומה הרגשת? עד היום החמישי הייתי באופוריה.
עד היום החמישי היית באופוריה. ומה קרה ביום השישי? את לא יודעת מה קרה ביום השישי? בראת את האדם? בלאדי פריידיי. עד כדי כך. למה לא עצרתי ביום החמישי הזה? טיפש אני גולם. הכל היה פה כל כך נפלא עד שאתם הגעתם. ספארי אחד ענק ושלב. אז אם היה כל כך טוב, למה בראת אותו? שאלת $1,000,000. למה בראתי את הפאקינג אדם? מה היה חסר לך? שם, בספארי הענק והפיסון שלך. מישהו ש... יבין אותך? לא, לא, לא. מישהו ש... יעריך אותך. לא. מישהו... יעריץ אותך. לא! יאהב אותך. לא! מישהו שישקה את העצים. מה? ויאכיל את החיות, ויטפל בכל התחזוקה של הדבר הזה. מה? פיליפינית? אני מתעצבנת. אני מבקשת סליחה מהפיליפינים. חבר. מה חבר? זה מה שהיה חסר לי, חבר. חבר? מישהו לגדול איתו. זה יפה. מישהו לגדול איתו. תודה. אז בראת לך חבר? כן, חבר. למה? מה קרה? עכשיו יש לי 8 מיליארד חברים. מעולם לא הרגשתי כל כך לבד. כשאמרתי פרו ורבו, אני לא התכוונתי שתעשו רק את זה. אני שומעת קצת אכזבה מהחבר. מה היו הציפיות שלך מהחבר? ציפיות? חוץ מזה שיהיה גנן טוב. כל מה שמצפים מחבר. שיהיה נאמן. בוא נחזור לרגע של בריאת האדם. מה השתבש שם? איפה זה בעצם השתבש? מתי הרגשת שזה לא זה? מהרגע הראשון הוא עשה לי פרצופים. פרצופים? פרצופים. אני מראה לו את העולם, את העצים, את הפרחים. כל זה שלך ממני. והוא פרצוף באדמה. למה? למה? עד שהבנתי. שמה? ששרשל אפם. אז תכננת מראש לברוא את האישה? אני הסתפקתי בו. אבל הרגשת שהוא לא הסתפק בך. אז סידרתי לו אישה. שיהיה מרוצה. מאוד נדיב מצדך. סידרתי לו אותה בדיוק כמו שהוא ביקש. כמו שהוא ביקש? בעניין השדיים הוא לא הפסיק לנדנד. אז סידרת לו? זוג שדיים כשני עופרים, תאומי צבייה. אני מבינה. הוא היה מאוד מרוצה. ואיך אתה הרגשת עם זה? קנאה אולי? עד הרגע שהיא הגיעה, הכל השתנה. פתאום הוא היה נורא עסוק, ובמה? בכל מיני משחקים אידיוטיים. איפה אני? קוקו! אז זה בסך הכל קנאה, פשוט קנאה. איזה מין פסיכולוגית את? איזה בן אלוהים אתה? את עושה הכל הפוך ממה שצריך. את לא אמורה לתת לי חיזוקים חיוביים? לקבל אותי כמו שאני? אין בי שום דבר טוב? אפילו לא אחד? אתה אומן גדול. תודה רבה באמת. יכול להיות שככל שמישהו הוא אומן גדול יותר, ככה הוא פחות בן אדם? אז זה מה שאת חושבת עליי. אני חושבת שאתה זקוק לעזרה. אתה במצוקה גדולה. וזה לא משהו של טיפול אחד ולא שניים. תודה רבה לך באמת, גברתי הפסיכולוגית.
מה אתה מתלונן? רע לי, קשה לי. אני כבר לא מה שהייתי פעם. למה אתה מתכוון? כיבדו אותי, העריכו אותי. ועכשיו? הם מטילים בי אשמות, כועסים עליי. אין בי את האוטוריטה הזאת שיש לאדון. אין לך את האוטוריטה, כמו לארגן. למי? ארגן, החולה המדומה, שהמשרתת שלו עושה ממנו צחוק. מי יחליט אם ביתו אנג'ליק תתחתן? האבא או השרתת שלו טואנט? את זה נראה בקטע הבא מתוך המחזה של מולייר, החולה המדומה. בהשתתפות ליאורה וליאור. לקחתי 5, 7, 8 מיני שיקויים, 3, 4, 10 מיני חוקנים. בחודש הקודם לקחתי 6, 8, 15 מיני שיקויים, 18, 30 מיני חוקנים. נו, מה הפלא שהחודש אני לא מרגיש כל כך טוב כמו בחודש הקודם? טוב, שמישהו יבוא לקחת פה את הכל. לא שומעים, אני מדבר אל הקירות. הפעמון הזה חולה, לא שומעים כלום. גלין, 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 גלין. שום דבר. גלין, גלין. כולם חרשים פה. טואנט, גלין, גלין, גלין. לא, עכשיו אני רותח. גלין, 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 גלין. כאילו לא צלצלתי. איך משאירים פה לבד חולה מסכן? גלין, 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 גלין. זה עולה לי לעצבים. משאירים אותי פה למות. גלין, גלין. באים, באים. כלבה מכשפה. העצבים שלך ממש מעצבנים. כולם כאן רצים כמו מטורפים בגללך, ואני עוד חטפתי טריז בראש. נחש! כבר שעה! כבר יותר משעה! משאירה אותי לבד! תפסיק עם האוץ' הזה כדי שאוכל לתת לך באבי אביך! לתת לי באבי אבי? אחרי שאני חטפתי טריז טריזך? חוכה. הלא בגללך אני צורח ואני כמעט חש! ואני בגללך חטפתי טריז בראש, אז אנחנו תיקו. מה זה חוצפנית? אם תצרח אני אבכה. משאירה אותי לבד ועוד! לא, תביטו על הבת כלבה הזאת. אז עכשיו כבר אסור לי לצרוח עלייך! צרח כמה שאתה צריך. טוב, טוב, בואי נרגע, בואי תתקרבי לפה, יש לי משהו להגיד לך. תקשיבה טוב? היום בערב יגיעו לכאן הרופא דיאפורוס ובנו, אשר את בנו אני נותן לאנג'ליק לבעל. שיקיע אותי חמור! נכנס לך טמטום כזה מטומטם לראש! מה זה עניינך, ציפור עורב? עם כל הכסף שיש לך, אתה נותן כל הבת שלך לבית דקק? דיאפורוס, בהמה דיאפורוס. דיאפורוס או דקק זה אותו שמקק, רופא. ומי הרשה לך לצפצף? עוף מופקר שכמוך. למה מיד להתעצבן? אי אפשר לסגור את העניין בלי עצבים, בלי גסויות. סלח לי אדוני, האם יש לך סיבה טובה, סלח לי, לחתונה הזאת? סלח לי, סלח לי, סלח לי. אם יש לי סיבה טובה, היא שואלת. יש לי סיבה יותר מטובה. אני חולה, אני מסכן, ואני צריך חתן רופא וקרובים רופאים שיתנו לי ביטחון גמור כנגד המחלה שלי. סיבה טובה מאוד, אפילו מצוינת, אבל... מה אבל? יד על הלב,
אתה באמת חולה? מה זאת אומרת מטומטמת? אני באמת חולה? איך את היית המוח של ציפור? להגיד לי אם אני באמת חולה? טוב, טוב, אתה באמת חולה. אתה חולה מאוד, אתה אפילו בעצמך לא יודע עד כמה אתה חולה. אבל בת שלך, היא צריכה את הבעל בשביל עצמה, לא? ובגלל שהיא לגמרי לא חולה, למה לרופא? אני לוקח, נותן לה את הרופא הזה בשבילי. תכניסי לך את זה לראש. אתה רוצה עצה? איזו מין עצה. אל תחלום על החתונה הזאת. לא? אל. ולמה אל? כי הבת שלך לא תסכים בכלל. היא לא תסכים בכלל? בכלל. הבת שלי? בת שלך. היא תגיד שאין לה שום עניין באבא דיאפורוס, בזוטה דיאפורוס ובכל הדיאפורוסים שבעולם. ולי כן יש עניין. עניין גדול, וזה לקחת בחשבון שהחתונה הזאת זה גם עסק טוב. ואני אומרת לך בפעם האחרונה, אנג'ליק לא תהיה מדאם דיאפורוס. תהיה. אל תגיד את זה, אל תגיד את זה. מה זאת אומרת אל תגיד את זה? אל תגיד. ולמה שלא אגיד? שלא יגידו שאתה לא יודע מה אתה מגיד. אני אגיד שיגידו, והיא תעשה מה שאני אגיד לה לעשות. לא. היא תעשה או שאני תוקע אותה במנזר. אתה? אני. טוב, אתה לא תתקע אותה בשום מנזר. תוקע לי אותה במנזר. אני לא אתקע אותה בשום מנזר? בשום. לא, לא. זה יוצא מן הכלל. אני, את הבת שלי, בשום מנזר, אם ארצה לא אתקע? ומי לא ייתן לי לתקוע? אתה בעצמך. אני בעצמי? לא יהיה לך לב. יהיה. אתה צוחק. לא צוחק בכלל. אבא זה אבא. אבא זה אבא. מה זה קשור לעניין? אני שואל אתכם, מה זה קשור לעניין? אם היא תפיל דמעה או שתיים, ותגיד עם טיפ-טיפה רגש, אבא בובי, בבא בובי, הלב שלך עושה במכנסיים. אפילו אם תגיד לי בבא בבי בובי בובי, אני מזה לא זז. תזוז. לא זז. מה לא? מה, אני לא מכירה אותך? יש לך לב טוב. אין לי לב טוב בכלל, ושאני רוצה אני יכול להיות עכשיו מבוצע. אדוני, תיזהר! אתה שוכח שאתה חולה. לא שוכח בכלל, ואני מצווה עליה בכל תוקף לקחת את הרופא הזה לבעל. שאני לא ארשה לה בתוקף לקחת את הבעל הזה. לא, האוזניים שלי יכולות לתפוס חוצפה כזו מפי של משרתת מפוקפקת. כשלאדון יש פיגור, המשרתת עושה את הגיבור. אני עכשיו אעשה את הגיבור שלך כרצייה מחוצפת. לא יודעת לך לעשות פגישות משפחתיות. אני אלמד אותך איך לדבר אליי. אני אלמד אותך איך לדבר אליי. ואתה תלמד אצלי איך לא להיות אידיוט. כלבה, כלבה. אבל לחתונה הזאת לא עוסקים. רוצה. לא, זה לא יכול להיות. זאת תגמר אותי לגמרי. תקשיבי לי טוב, אני בחרתי לאנג'ליק בן זוג איכותי, יהיה לה מעניין איתו עד סוף ימי חייה. איזה מעניין, מה מעניין? שעמום אחד גדול. למה? אין אקשן, הכל שגרתי. מה, לא יהיה להם שיחות איכותיות? לא תהיה להם אינטימיות טובה? שום כלום, ניכור מוחלט. חכה ותראה את מי? את צביה ותמיר בקטע מתוך המחזה הזמרת הקרחת של יוז'ין יונסקו.
שכבר נפגשנו פעם באיזה מקום. האם ייתכן שראיתיך במנצ'סטר? ייתכן בהחלט, אדוני. אני באה ממנצ'סטר. אבל אינני זוכרת זאת בבירור, ולכן לאומר שפגשתיך שם. לא יאומן כסופר, כמה מוזר. גם אני בא ממנצ'סטר, גברתי. אלא שאני יצאתי מן העיר מנצ'סטר לפני 5 שבועות בדיוק, גברתי היקרה. כמה מוזר. גם אני יצאתי מן העיר מנצ'סטר לפני 5 שבועות. נסעתי ברכבת היוצאת ממנצ'סטר ב-8:30 בבוקר ומגיעה ללונדון ב-4:45 אחרי הצהריים בדיוק, גברתי היקרה. נסעתי באותה רכבת. האם ייתכן, גברתי, שנפגשנו באותה רכבת? יכול להיות. הדבר ייתכן, הדבר אפשרי. Why not? אבל אינני בטוחה לכך כלל וכלל. נסעתי במחלקה השלישית. אין באנגליה כבר מחלקה שלישית. ובכל זאת אני תמיד נוסע במחלקה השלישית. אומייגוד, גם אני נסעתי במחלקה השלישית, אדוני. גברתי, נסעתי בקרון מספר 8 בתא מספר 6. מיי גודנס. גם אני נסעתי בקרון מספר 8 בתא מספר 6. אדוני. כמה מוזר. ואיזה צירוף מקרים משונה. משונה מאוד. האם ייתכן, גברתי, שנפגשנו בתא מספר 6? דיד. בהחלט יכול להיות, אדוני. אבל אני זוכרת זאת. ישבתי במושב מספר 3, ליד החלון, גברתי היקרה. ואני ישבתי במושב מספר 6, ליד החלון, בדיוק מולך, אדוני. אם כך, גברתי, ישבנו זה מול זו. ייתכן שבהזדמנות הזו גם ראינו אחד את השני. הדבר ייתכן, אדוני, בהחלט אפשרי. לכן אני בטוחה לכך כלל. האם אין זאת את, גברתי היקרה, אותה גברת שביקשה ממני להעלות את מזוודתה אל המדף העליון, שהודתה לי אחר כך והרשתה לי לעשן? בהחלט, ודאי, אדוני. כמה מוזר. כמה מדהים. ואיזה צירוף מקרים משונה. אז הגעתי ללונדון. אני מתגורר ברחוב ברוספילד, גברתי היקרה. גודנס, מאז שאני הגעתי ללונדון, גם אני מתגוררת ברחוב ברוספילד, אדוני. כמה מוזר. אם כך, גברתי, אולי נפגשנו ברחוב ברוספילד? בהחלט ייתכן, אדוני. אבל אינני זוכרת זאת כלל וכלל. אני מתגורר במספר 19, גברתי היקרה. מספר 19? גם אני מתגוררת במספר 19, אדוני. כמה מוזר. כמה משונה. גברתי, יש לי דירה בקומה החמישית, דירה מספר 8, גברתי היקרה. אומייגוד, גם אני מתגוררת בדירה מספר 6, בקומה מספר 8, אדוני. כמה מוזר. האם ייתכן, גברתי, שנפגשנו באותה דירה? בהחלט אפשרי, אדוני, הדבר אפשרי. אינני בטוחה לכך כלל וכלל. בחדר השינה שלי יש מיטה, ועל המיטה כיסוי ירוק, והוא נמצא בסוף המסדרון בין בית השימוש
והספרייה, גברתי היקרה? כמה מוזר, כמה משונה. בחדר השינה שלי יש מיטה ועליה כיסוי ירוק, וחדר השינה נמצא בין בית השימוש לספרייה. אדוני. Oh God! It's getting hot here. כמה מוזר, כמה משונה. יכול להיות, גברתי, שנפגשנו בליל אמש? בהחלט אפשרי, אדוני. ואולי אפילו בליל אמש. אבל אינני בטוחה בכך. גברתי, יש לי בת קטנה, ובתי הקטנה גרה איתי. היא נחמדה מאוד, שערה בהיר, היא בת 2 וקוראים לה אליס. לא. גם לי יש בת קטנה, היא בת 2, היא מאוד נחמדה. וגם לה קוראים אליס, אדוני. כמה מוזר. צירוף מקרי. איזה צירוף מקרי. האם ייתכן, גברתי? האם ייתכן שזו אותה הילדה עצמה? לא. אדוני, הדבר בהחלט אפשרי, אדוני. אם כך, גברתי היקרה? יש. אני חושב שאין ספק. ייתכן. וכבר נפגשנו פעם. ואת, גברתי. ייתכן מאוד שאת אשתי שלי הקטנה, אליזבת, שוב בצעתיך. Donald, dear, it's שומעים? יופי. טוב, אתם עוד פה? כמה מוזר. כנציג השחקנים, אני רוצה להגיד תודה. כמה תודות, קודם כל. למקום הזה שאנחנו נמצאים בו, מרכז חדרים, אמנם דני ושושי ולא נמצאים פה, ושאר הצוות אני לא מכיר. אז תודה רבה להם שהם אכסניה נהדרת שם במהלך השנה. תודה לניר, הסאונדמן. תודה לחגית, שסביבנו את כל התלבושות והבחורה. ויש שתי נשים שאני כותב להן ברכות בחיים שלי, אחת מהן זה אשתי והשנייה זה עודדה. בוא, עודדה, בוא.
זה עדיין מרגישות חופשי לבוא אליי בתמונות של שתיהן. שתיהן אמרתי. עובד היקרה שלנו 2, כי אחד היה שנה שעברה, לא משנה. טוב, בורחנות. זו המילה העברית לאסקפיזם. ואסקפיזם, כידוע, זו התעסקות בפעילויות שונות על מנת להימנע מחיים לא נעימים. והחיים של כולנו בחודשים האחרונים ממש לא נעימים. אז תודה לך, עודדה, שאת מאפשרת לנו לברוח ממה שמר לנו ולחלום על המתוק שיכול להיות והרבה יותר מזה עבור כל אחד מאיתנו. הזמן הזה בשבוע זה עוגן של יציאה מהמסגרת על מנת לשמור על שפיות. כמובן שבתוך כל זה אנחנו לומדים על עצמנו, ובנוסף אנחנו לומדים ממך המון על האומנות הזו שנקראת תיאטרון. אז שוב תודה, עודדה, על עוד שנה מלאה בדמויות, תנועות ותרגילים. תודה על שנה מלאה בעצב, שמחה, דיכאון ותקווה. ועוד מלא רגשות אחרים. בקיצור, תודה על האסקפיזם. אנחנו אוהבים אותך ומאוד מחכים כבר לשנה הבאה, ואני אוסיף פה בסוגריים מודגשים, בתקווה שגם כל החיילים שלנו והחטופים שלנו יחזרו בשלום הביתה. אז אוהבים אותך מאוד, וכל של המשחק. והיינו במשתלה. ניר וחגית, יש לכם גם שי צנוע. טוב, תודה רבה. איך התפללתי שתמיר יכתוב את התודות. טוב, באמת מרגש. תודה רבה לכולכם. אתם מקסימים ומדהימים, ואתם שחקנים, והתמודדתם עם חומרים שהתיאטרון היום בימינו לא מתמודד. אתם לא עשיתם שום דבר שאין בו איזו משמעות ורלוונטיות להיום, ועדיין אלה היו מחזות שכתובים כמו שצריך, על ידי מחזאים איכותיים. כל הכבוד לכם שלא התייאשתם. אני רוצה להודות באמת לשני אנשים, לדני שטיינר ולשושי, המנהלים של מרכז חדרים, שכל כך נמצאים כאן בשבילנו, שפותחים לפעמים רק בשבילנו את המרכז הזה, ומתחשבים ומקשיבים וסבלניים. דני, גם אתה סבלני אליי. באמת, ברוך, אתה צריך ללמוד מדני. אני מתקשרת אליו איזה פעם עשירית במשך היום, והוא אומר לי, כן עודדה. אז הם באמת אינם כאן, אבל הם בליבנו, ותודה לכם קהל נפלא שהגעתם. תודה רבה. אפשר להזיק אורות באולם.